כמובן שההיגיון אומר שחייבים לעשות שביל אופניים בהבימה, וזה גם תוכנן להתבצע, במיוחד לאור כל האירועים שקרו שם, עם האכיפה של משטרה ושל פיקוח, עם התאונת דרכים שהיו שם במקום, עם הדרישה הציבורית לאפשר רכיבה רציפה. אז אם ככה המצב, מה צריך לעשות בשביל שיבנו שביל אופניים בהבימה? במשך יותר משנתיים פנינו, בסוף באמת טיפלו בזה, הסירו את אתר הבנייה ברחוב הוברמן, כבר אין אותו שם, אבל לא המשיכו את השביל. זו נקודה מאוד מאוד מרכזית שמחברת בין השביל בסדרות רוטשילד ובין השביל בסדרות חן, רחוב בן ציון שיש בו שביל אופניים, ויש גם את מרמורק שיש בו שביל אופניים. אז בעצם יש ארבעה כיוונים של שביל אופניים, נקודת מרכז אחת, ואין חיבור. עכשיו גם תוסיף לזה שנותנים שם דוחות לרוכבי אופניים. ממש בנקודת החיבור הזו. אז למה לא פשוט לתת פתרון לרוכבים, לעשות שם שביל, להמשיך אותו, הוא כבר הותחל, להמשיך אותו, לסיים אותו, וככה פותרים את כל הבעיות. אז מה שעשו פעילי אופניים ברחוב הוברמן, זה בעצם הקימו שביל אופניים חדש, שהוא בעצם ההמשך של השביל הקיים שנקטע. הרבה פעמים אנחנו פועלים מבפנים, והרבה פעמים פועלים גם מתוקף זה שדוחפים אותנו. אז אולי בכל זאת יש תקווה. בסוף התברר שזה פרויקט מיוחד שהוא נגזרת של כיכר הבימה, וסוף סוף בימים האלה ממש הגענו לזה שדני קרוון, שהוא האומן שיצר את כיכר הבימה הכל כך מוצלחת הזאת והכל כך פעילה ושוקקת חיים, אישר תוכנית להעברת שביל בתוך כיכר הבימה, כמובן לא בתוך הכיכר, אלא בדופן של הוברמן, איפה שמלכתחילה היה אמור להיות השביל. אני רק יכולה להגיד לך שאני ליבי עם הציבור בכל עניין השיעוי והזמן שלוקח לדבר הזה לקרות. אני לפעמים, כל פעם, לא צריכה להיות מופתעת מחדש, אבל מופתעת מחדש מהמכשולים בדרך לרציפות שבילים, בדרך ליצירת עוד שביל. הוברמן הוא מקרה קלאסי של דבר שהיה צריך לקרות ולוקח לו יותר זמן מכפי הצפוי, אבל אני מקווה שבסוף דווקא השביל הזה, שהוא מאוד חשוב ומאוד מהותי, גם יקרה וגם יקרה הכי טוב שאפשר. כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון.